בוקר טוב לכולם, יום חמישי, 23 בדצמבר, השעה עכשיו 8:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים בתחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו גלים הבוקר בגובה 40 פלוס, בזמן של 7 שניות. ים מסודר כרגע עם רוח אופשור כלילה מכיוון צפון מזרח. מזג האוויר כבר יותר נעים מאתמול, והזיהום בים קצת השתפר, עדיין לא מים נקיים לגמרי, אבל יותר טוב מאתמול. הגובה הזה צפוי להמשיך לאורך כל היום, יש מצב שהרוח בהמשך היום תסתובב לצפון מערבית והים יערס, אז שווה לרדת לגלוש עכשיו, מוקדם בבוקר. מחר, יום שישי בשעות הבוקר, הים מקבל עלייה קטנה. צפויים לנו גלים באזור החצי, יש מצב שזה גם יגיע עם קצת רוח, אבל סך הכל הגלים לא נגמרים, ממשיכים גם מחר. וביום שבת הים כבר נופל לאזור ה-20 פלוס, מסודר, ללא רוח. ים טוב בעיקר למתחילים יום שבת. וכרגע בתחילת שבוע הבא לא צפויים לנו גלים. אתם מוזמנים להירשם כמנויים לערוץ, להגיב לסרטונים, לייקים, שיירים, יתקבלו בברכה. אני כמובן ממשיך לעקוב ולעדכן אתכם כל יום על מצב הים. זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.